משפחתיות, מקצועיות וקהילתיות. הם המרכיבים את הבית החם של מרכז דורות זבולון. המועצה האזורית זבולון שוכנת בעמק זבולון היפהפה, המשתרע בין הר הכרמל לאורך נחל קישון ועד למרגלות הגליל התחתון המערבי. המועצה מונה 13 יישובים, קיבוצים, מושבים ויישובים קהילתיים. מספר התושבים הוותיקים במועצה עומד כבר על 1,800 וגדל בהתמדה. המועצה שמה לעצמה כמטרה ראשונה במעלה להיטיב את איכות חייהם של האזרחים הוותיקים. העמותה לחבר הוותיק דורות זבולון הוקמה לפני כ-20 שנה על ידי תושבי האזור בסיוע המועצה האזורית זבולון במטרה לתת מענה לצרכי דור הוותיקים של העמק ולספק להם חיים פוריים ובעלי משמעות בשנות הזהב של חייהם. מועצה האזורית זבולון מעמידה את הטיפול, את השירות לתושב הוותיק בראש הדברים החשובים, ולכן יצרנו את מרכז דורות, ואנחנו מתמרצים, מגבים ומממנים אותו יותר מאשר רוב הרשויות האחרות בארץ. העמותה לחבר הוותיק דורות זבולון מפעילה את מרכז דורות אשר קשוב לצרכיה הייחודיים של אוכלוסיית ותיקי העמק. העמותה מפתחת תוכניות חדשניות המותאמות לצרכי הוותיקים. המרכז מהווה סביבה טבעית, משפחתית ואינטימית לוותיקי העמק המתמודדים עם אתגרי הגיל, הבריאות והתלות בסיוע. בשנים האחרונות מדובר הרבה על העלייה בתוחלת החיים של כל האוכלוסייה. מרבית האוכלוסייה הוותיקה מתאפיינת ברמת השכלה גבוהה, ביכולת טכנולוגית, בניידות ובצורך ללמוד מה לעשות בשעות הפנאי. ואנו, בדורות בפרט, אנחנו מנסים לתת את התשובות המתאימות לשינוי המבורך הזה. בפעילות השוטפת של המרכז משתתפים למעלה מ-600 ותיקים, אשר לומדים ורוכשים השכלה, חוגגים יחדיו אירועים וחגים, יוצרים בסדנאות אומנות, מתעמלים ומשפרים את בריאותם, מטיילים בארץ ובחול, ומקבלים תמיכה נפשית ומוצאים מענה לצורכי הרווחה והעשרה. המבוגרים נוהגים להגיד, קמים בבוקר, הגוף כואב, לא ישנו טוב בלילה, עולים על האוטובוס ככה איכשהו בקושי, אבל מגיעים לדלת של דורות ושוכחים את הכל. פה מתחיל עולם חדש, מקום שמח, מקום שוקק חיים, מקום מלא מלא יצירה, זה מקום שכיף להיות בו. ההצלחה שלנו היא כשהתושב הוותיק במועצה האזורית זבולון יצא מביתו בכל בוקר ויגיע אלינו לפעילות שהיא משמעותית עבורו. העמותה מפעילה תוכניות חברתיות מגוונות קהילתיות בכל יישובי המועצה. הפעילות שנעשית אחר הצהריים ביישובים היא נעשית כולה על ידי מתנדבים. היא חשובה מאוד לחיזוק הקשר בין האנשים בתוך היישוב, להפגת הבדידות. היא חשובה גם לחיזוק הקשר בין קבוצת הגיל של הגמלאים או האזרחים הוותיקים לבין היישוב עצמו. העמותה שלנו גם מפעילה שירותים ביישובים, קהילה תומכת, שעיקר הערך המוסף שלה לתושבים שלנו זה הקשר המיוחד והחם שנרקם עם אבות הקהילה, שמסייעים לאדם בביתו בתחומי חיים שונים, מגוונים, קשר מאוד חזק ואמיץ. בימים אלה, עמותת דורות והמועצה האזורית זבולון מקימות מרכז רב שירותי חדש לאזרחים הוותיקים תושבי המועצה. המרכז ייבנה בשטח כולל של 2,300 מטר רבוע, וישא אופי משפחתי אינטימי וייתן לוותיקי העמק מענה איכותי כוללני בתחומי התעסוקה, ההשכלה, הבריאות והפנאי. אנו עומדים להקים מרכז דורות חדש, גדול, בו יהיה מקום למספר רב יותר של אנשים ולמגוון רחב יותר של פעילויות. הוא יהיה נפלא. העמותה לחבר הוותיק דורות גאה להיות מובילת דרך ושותפה לשיפור חייהם של ותיקי העמק, תוך כדי מתן מענה למכלול הצרכים הייחודיים לאוכלוסייה הבוגרת.
בונים קהילה לדורות.